לקראת יום העסקים הקטנים שיצוין בישראל ב-3 ו-4 בינואר, נספר לכם בחודש הקרוב על אנשים מאחורי העסקים שהצליחו לשרוד ולשגשג למרות הכל. אבא שלי הוא ניצול שואה, שאחרי שהסתיימה מלחמת העצמאות, הוא הגיע למושב פה, הקים פה את העדר, יצא למרעה, היה מה שנקרא רועה עברי, ואני הצטרפתי אליו או שהשתחררתי מהצבא. אני מייצר משהו שהוא באמת יצירה. כל גבינה, כל יום עבודה זה יצירה. בחציר, בסלט פאמצ'י. פה יש את החומוס הכי טוב במדינת ישראל. מה נשמע לך? מה שלך? אמרתי לילדים שלי, בואו נפתח מקום שגם יהלומים לאנשים שאין להם כסף. כבר התחילו לבוא אנשים מהאליטה, מהעשירים ביותר, מחברי כנסת, ממשלה, זמרים מפורסמים. להיות עסק קטן זה... זה קודם כל שהכל זה אתה. בין אם אתה לא קם בבוקר, זה אתה, זה שלא פתחת את הדלת. ואם צריך להישאר עד מאוחר, אז אתה צריך להישאר עד מאוחר. עד מצד שני, כל דבר שיוצא מפה הוא אני. וכשלקוח מרוצה, אז זה הכי כיף שיש. יש בישראל היום למעשה למעלה מ-100,000 עסקים כאלה, עסקים שכל יום מייצרים פרנסה במדינת ישראל. צריך לזכור שעסקים הקטנים הם בעצם מנוע צמיחה מרכזי. 7, 8, 9, 10, אני מדבר עלינו האזרחים, לקנות אצל העסקים הקטנים. לקנות אצל העסקים הקטנים, לבוא ולעבוד אותם, אצל החנווני הקטן, אצל בעל הבסטה. בואו נעזור למגזר הזה לשגשג, כי אם הם צומחים, כלכלת ישראל צומחת. אז לכבוד יום העסקים הקטנים, ואתם מוזמנים לחגיגה גדולה של פינוקים קטנים.